עכשיו אנחנו ממשיכים, כמו בכל תוכנית, לארח כאן אצלנו מעצבים ישראלים מוכשרים, הערב לצידי רועי יעקובינסקי, שמוכר יותר בשם הבמה שלו בינסקי, שהוא בעצם אומן רחוב, שלום, העניינים. בסדר. מה זה אומן רחוב? איך אתה מגדיר? אומן רחוב בעצם זה מישהו שמצייר במרחב הציבורי. עכשיו, כי זה מתחיל בעצם מהסטודיו. נגיד, אני הרבה שנים, כאילו, זה כציירתי בסטודיו, משהו כמו, כאילו, זה בערך כל חיי. ובשמונה השנים האחרונות אני בעצם התחלתי בעצם ליצור את האומנות שלי במרחב הציבורי, וככה בעצם נחשפים לאומנות שלי. וזה מצייר יוצא... פשוט על, על קירות, מה זה במרחב הציבורי? אתה בוחר קיר ומצייר עליו? זהו, שבהתחלה ציירתי בספרי בכל מיני מקומות בעיר, ואחרי שציירתי בספרי הבנתי שאני בעצם רוצה להיות בכל מקום, ואני צריך לשנות את מה שאני עושה, אז התחלתי ליצור את הלבבות האלה. בסטודיו שלי, בבית. כן. זהו, אז התחלתי ליצור בעצם מאות של כאלה לבבות בכל מיני צבעים. ומה, אתה מדביק אותם על הקירות? ואני מדביק אותם על הקירות בלילות, ואז בבוקר אנשים באים לרחוב ופתאום רואים פה לב, שם לב, וזה גורם להם, את יודעת, כדי לרצות את זה אפילו אצלם בבית. ואפשר? אם בא לי לב שלך אצלי בבית, בקיר פרטי הכוונה, לא רק בקיר רחוב? אפשר ליצור איתי קשר, זה כאילו גם באינסטגרם. ואפשר לקנות אותם, אנשים כאילו ממסגרים אותם, ואחר כך שולחים לי, ואני מעלה כאילו מתייג אותם. ועשית ממש ככה, גם בדרום העיר, גם הגעת גם לקניון. כן, כן, היה לי עכשיו, לפני חצי שנה, אז היה לי בעצם שיתוף פעולה עם עיריית תל אביב של ציור קיר. זה מה שאנחנו רואים עכשיו בתמונה? כן, זה ציור קיר באורך של 40 מטר בתחנה המרכזית החדשה, שזה בעצם כזה פרויקט התחדשות עירונית שמבילה אותה גברת מעיין נבו מתל אביב, מעיריית תל אביב, מהמחלקה של האומנות, וזה בעצם התחדשות של כל נווה שאנן וכזה להרים את כל האזור שיהיה יותר שמח וצבעוני. זה צבעוני ושמח, כי אנחנו גם עם כל הפקקים והחפירות וכל הבלגן הזה, ככה נותן קצת צבע בעיניים. אז הלבבות האלה, למי שרוצה, גם ברחוב וגם אפשר גם במרחב הציבורי וגם במרחב הפרטי, וזה מקסים. תודה. וכיף שבאת את הלב שלך אלינו לתוכנית. תודה רבה. בינסקי, תודה רבה, תמשיך להצליח. תודה. ואם אתם רוצים להמשיך ולהתעדכן,